מפלס את דרכו ממש בערימות של זבל כדי לראות את הכדור. הוא לא יכול לראות את הכדור הזה, מכיוון שזורקים שם הרבה מאוד דברים, בינתיים גם איזשהו רימון של המשחק ביזיון, זה מה ששר הקהל של מכבי תל אביב לקבוצה שלו. למה זה קורה שוב ושוב? מתי נלמד? המצב בישראל הוא מצב שצריך לטפל בו, אבל הוא מצב קל מאוד. אין לנו אלימות בכדורגל בישראל. כמעט ואין. כלומר, מה שיש פה שנחשב לאלימות בכדורגל, ברור שבפרופורציות שאנחנו רגילים להם, הוא רציני ודורש איזשהו עקירה. שער אחד זה גטו, שער של חזירים, איזה רימון החדר, וליגת המילואים. 90% מהשירים זה קללות על הקבוצה השנייה ולא עדות של הקבוצה שלהם. תמיד הייתה את האלימות הזאת. אני זוכר תמיד מגרשים כמו טדי וכמו בקריית אליעזר שזרקו עלינו אבנים, שישבנו ביציע וזרקו עלינו בחוץ אבנים. תשמע, זה ביטויים קשים, אין ספק. אבל צריכים להתייחס לזה בפרופורציות, כאילו, אף אחד לא מתכוון שהוא חיזבאללה ושלהוא תהיה שואה. צריך לרדת מהרפרטואר, אתה צריך לעודד נטו את הקבוצה שלך. אתה צריך לעודד את הקבוצה, בשביל זה אתה בא לראות את המשחק. עזוב אותך מהקבוצה היריבה, עזוב אותך מהאוהדים שלהם. תעודד את הקבוצה שלך, הקבוצה שלך תנצח. אני חושב שהקהל צריך להתבגר ולהבין שזה בסך הכל ספורט, וזה ענף טהור ויפה וחבל להרוס אותו באלימות. ואלה שמתנהגים ככה צריכים לשבת מאחורי סורג ובריח. בדרך כלל מה שאנחנו רואים זה קומץ, מה שנהוג לגמר הקומץ, אם זה הקומץ של בית"ר ירושלים, אם זה קומץ של מקרים שקורה סביב הפועל תל אביב, סביב מכבי תל אביב, סביב מכבי חיפה. בדרך כלל אתה לא תוכל לראות לאורך זמן בישראל מקרים רצופים של אלימות בכדורגל שמצטרפים לאיזה מסה. מה שאנחנו רואים זה כל פעם עוד מקרה קטן, ואז אומרים, אוי, לא טיפלנו עדיין. עד שלא יקרה אסונים ארוכים, לא נתעורר, וחבל. אנחנו חייבים לפעול לפני האסון ולא אחריו. אם יקרה רצח בכדורגל, כן, הוא לא יעיד על כך שהגענו לאלימות ברמות ידועות ממקרים קודמים באירופה, כן? אבל אם יקרה רצח בכדורגל, הוא יהיה זה שיביא באמת רצח או סף רצח או פציעה קשה, הוא כמו שאומרים כל האנשים. אז הוא יזעזע את כל המערכת. זה בעיקר עניין של תרבות, כן? לצערנו הרב עדיין תרבות הכדורגל בישראל בחיתוליה, גם הכדורגל עצמו בחיתוליו. וכשאתה מושך היום למגרשים אוהדים של קבוצות, אתה מקבל סוג מסוים של אוהדים, כן, שמתקרב אל המשחק ממקומות לא נכונים, לא ממקומות של תרבות, אלא ממקומות של אמוציות חריפות מדי. זה כרטיס אדום לרוסו. כרטיס אדום לג'ובאני רוסו שירק לעבר האוהד הזה. הנה, הוא מוריד כן את החולצה ולא רק הבעיטות. אז הכוון ראה פשוט את ג'ובאני עושה את הדבר הזה, ועכשיו האוהד הזה, כמה אוהדי בית"ר שלא אהבו כמובן את מה שהוא עשה, מנסים להגיע אליו. Everyone can make a mistake, but only stupid man can make twice mistake the same one. So I make once and that's it. אני לא חושב שאנחנו תורמים לאלימות, אנחנו בסך הכל עולים למגרש, משחקים די הגון, די ספורטיבי, אנחנו לא משתמשים באלימות במגרש. שום קשר בין אלימות על המגרש לבין אלימות מחוץ למגרש. כדורגל הוא ספורט יצרי כמו ספורטים אחרים, בספורט יצרי יש רגעים קשים של כרטיסים אדומים, של התפרעויות, אבל הם מאוד מאוד נדירים. זה נובע מילדים בני 16-17 שיש להם משחקי כבוד
וכל אחד רוצה להראות שהוא יותר חזק. האנשים הטובים, המעמד הבינוני נעלם מהכדורגל. הכדורגל התחיל להיות משעמם, הכדורגל התחיל להיות פחות תחרותי ופחות איכותי, והמעמד הבינוני נעלם ומשאיר את הזירה כמעט קומפליטלי למעמדות נמוכים יותר, לאנשים שבאים להתחבר לכדורגל, או אנשים מסוג פחות אינטליגנטי, בלי להגיד את זה בלי בושה, או אנשים מסוג יותר מקופח באמת. אני מעל 42 שנה מבקר במשחקי מכבי תל אביב, במשחקי חוץ, משחקי בית, היה לי מנוי קרוב ל-30 שנה, לא יכול לבוא, יש לי נכד שאני מפחד להביא אותו היום למשחק. אני לא יודע מה ינחת לו על הראש. אז מה הטעם להביא אותו למשחק, ומה הטעם שאני אבוא למשחק שאני אחזור פצוע הביתה? תופעות פסולות אלו מרחיקות אוהדים רבים מהמגרשים, לרבות ילדים ומשפחות הנמנעים מבילוי משפחתי ביום השבת, והכל לאור האווירה במגרשים. מוקות ורימוני עשן אין לי בעיה שיהיה, זה יפה, זה מוסיף לאווירה סך הכל. אני חושב שצריך לאשר את זה במקום סטרילי. צריכים יותר אחריות, אז אם זה יהיה מאושר באחריות המשטרה גם, אז אף אחד גם לא ייפגע. אם זה פוגע באנשים וזה מביא לאלימות, אני חושב שצריך למנוע את זה, וזה בעיה של המשטרה שצריכים לטפל בעניין הזה. ולא ייתכן שאנחנו נשמע שעצרנו מישהו שנהם או זרק חזיז וקיבל חודשיים על תנאי. עכשיו נכנסים השוטרים לקצב קצת יותר חזק, כי מתחיל להימאס להם, האמת. המשטרה פועלת לפעמים בכוח ובברוטליות, אין ברירה, האלטרנטיבה שסיכון בריאות של אנשים היא לא פחות חמורה. אני לקחו אותי כמה פעמים גם מהשאר, הם באים סתם, תופסים אנשים, זורקים אותם. לא עשית כלום, אתה בסביבה של הבלגן, לוקחים אותך. אנגליה היא אחת המדינות שהתמודדו עם התופעה הזאת בשנים האחרונות, אם כי נאמר גם כאן על ידי האורחים שלנו מאנגליה, שגם שם לא הצליחו להדביר את התופעה עדיין, וטוב היה, לא יכולים היו לספר לנו שהם הדבירו אותה, אבל התמודדו איתה והגיעו להישגים, ומכאן אנחנו ודאי רוצים ללמוד. האלימות שם הייתה ברמה של חוגי אוהדים, שהתכנסו במיוחד כדי להילחם זה בזה, לפני משחקים, במהלך משחקים. האלימות הייתה ברמה שביציעים נשמעו קריאות גזעניות לעבר שחקנים שחורים לכל אורך הדרך. האלימות הייתה בזה שקבוצות אוהדים נסעו ברכבות והרסו אותן, ובכל פעם שהיה ניצת איזשהו ויכוח בין אוהדים, זה נגמר בפצועים ובמהומות. האלימות גאתה לממדים הכי גדולים בשנות ה-70 וה-60, בשנות ה-80, ממשלת תאצ'ר, יד הברזל התנהגה עם יד ברזל. ויד ברזל אומר להעניש את הפרט, לא את הכלל. השקיעו קודם כל כספים ומשאבים. הממשלה לקחה שר ספורט במשרה מלאה והשקיעה כספים, הקציבה תקציב מיוחד למלחמה באלימות, זה קודם כל. והיום אפשר לומר שבאנגליה מקרי האלימות הם רק מקרים מאוד מאוד נדירים ויוצאי דופן. זה לא טוב, זה לא טוב, לא ממלא אותי, רק מרוקן אותי. זה לא טוב, אבל אני לא יכול בלי זה, לא יודע למה, לא יודע כמה, יהיה מספיק. אבל להרתיע את האוהדים האלה שמתייחסים לתרבות האלימות כאל תרבות בידור עבורם, זה רק דרך בתי המשפט ועקיפת החוק בצורה אינדיבידואלית. התגייסות מוחלטת של ההתאחדות לכדורגל שכבר מגויסת לכך, של השחקנים ושל המאמנים. הם למעשה גיבורי התרבות של האוהדים. הם מקור הסמכות שיכול וחייב להעביר לאוהדים מסר חד, מסר ברור. אצלנו האלימות
לא עוברת. אז אם נגיד יתנו למישהו, לאיזה בחור בן 17, לשבת בפנים שנה, אז פעם הבאה כבר אולי יעשה את זה וזה ירתיע אחרים. מי שנוהם וקורא קריאות גזעניות וזורק חזיז או אבוקה, ישלם 10,000 שקל. הוא יזכור את זה לאורך כל החיים שלו. כל גרעין ידברו ביחד בין הקבוצות, יגיעו לפתרון. אפשר לעשות משהו. המטרה שלנו עכשיו ביחד עם ראשי הקבוצות, איך מחזירים את הקהל למגרשי הכדורגל במשחקי הליגה. והדבר המכוער ביותר זה כשאנשים באים למגרש בכדי ללכת מכות ומכניסים למשחק הרבה יותר עצבים ממה שיש בו בלאו הכי. דחיל רבק, זה רק ספורט, ואם כל כך אכפת לכם מהקבוצה שלכם, אז למה לגרום לנזק?